אנחנו בודקים את העסקת המתאם, שהוא הגורם שנמצא בקשר עם המשפחות השקולות, ובעיקר עם משפחותיהם של הלוחמים הדר גולדין ואורון שאול ושל האזרחים אברה מנגיסטו וישם אסד. לפני חודש שלחנו למשרד ראש הממשלה את טיוטת הדוח לפני סיומו, ובחודש הבא בכוונתנו לפרסמו. אני מבקש מכאן לקרוא לנושאים והנותנים לממשלה העתידה לקום. הכניסו לשיקוליכם גם את נושא השבויים והנעדרים. זה לא נושא שהוא בוויכוח פוליטי, זה נושא של דיני נפשות. מדינת ישראל צריכה לפעול לשחרור לוחמים ואזרחים שנמצאים בידי האויב, ועליה לפעול באופן הרגיש ביותר מול המשפחות.